אבל אתה לא תבחור. אתם בהקלטה, יש, כשאתם מסיימים תעשו עצירת הקלטה ואני אעביר לכם את הכל. אתה מקסים, תודה רבה לך. טוב. איך עוד רקטוסטרופ? אהלן חברים, טוב, אנחנו יושבים פה כאן במתחם העבודה קוויק החדש בתל אביב ברחוב פינסקר, וממש באנו ככה לנסות את האולפן החדש שלהם שהם בנו, יש פה פסיליטי מטורף, מיקרופונים ברמה הכי גבוהה שיש, והיינו חייבים להקליט פרק ספונטני. אני, נטלי יעקובסון ורינת קינן המדהימות. קודם כל, מה קורה? תודה שבאתם שתיכם. תודה לך, איזה כיף להיות פה. רק למיקרופון בבקשה. תודה שהזמנת. היום אנחנו הולכים לדבר, נעשה פרק קצר קליל, ככה נעביר כמה שיותר ערך בזמן שנותר לנו, על פתרונות AI לעסקים. אני יודע שזו כותרת שהיא נורא כללית, אבל זה מה שמעניין את רוב האנשים כאן. אנחנו כמעט שנתיים בתוך המהפכה הזאת, קצת פחות, והיו המון סימני שאלה שכבר הפכו מזמן לסימני קריאה, של איך אפשר להטמיע, מה אפשר לעשות בעסקים, עד כמה זה אפשרי, עד כמה זה לא אפשרי. אז אני רוצה להפנות שאלה ראשונה לרינת, אילו פתרונות כבר היום אפשר להכניס לתוך ארגונים גדולים? אז קודם כל, זה הכי מתבקש בעולם, כי הרשת מוצפת בגימיקים ובסרטונים מדליקים ותמונות מדליקות, ובסוף בעל העסק שואל את עצמו, אוקיי, ואיפה זה פוגש אותי? אז דברים שכבר אפשר לעשות מיידית, זה למשל צ'אטבוטים שיכולים לתת לך תובנות עסקיות, מתוך חילוץ מידע שאתה שם בעצמך, באמצעות העלאת קבצים, באמצעות שיתוף של לינקים, ועוד מקורות מידע שאתה יכול לייצר אינטגרציה. אז קודם כל תובנות שהעין אנושית לא תמיד רואה ולפעמים מפספסת. זה אחד. 2, זה יכול להיות צ'אטבוטים שיודעים לתת המלצות. אני למשל פיתחתי את קסם, אלגוריתמיקה שיודעת לתת המלצות של מוצרים, מתוך עצה של קטלוג מוצרים עשיר, סוג של נטפליקס לעולמות האי-קומרס, שזה מענה לבעיה שכיחה שהיום בחוויית הרכישה, שהיוזר נכנס לאתר, אם הוא לא יודע מה הוא רוצה ואין לו אינטנט, הוא יכול לפספס דברים שלחנות יש להציע. והבינה מלאכותית כאן יכולה לתת אקסטרה ערך בזה שהיא יודעת להמליץ לך ספציפית לדברים שמעניינים אותך. עוד דוגמה, זה למשל... רגע שנייה, הקסם הזה זה משהו שכל חנות היום יכולה להשתמש בו? זה משהו כבר קיים משהו? אנחנו פיתחנו את זה לחנויות שופיפיי. כן. נטלי ביקשה מאיתנו לעשות התאמות מחוץ לחנויות שופיפיי, ואנחנו בשבילה נעשה את המאמץ. עוד דבר שאני רוצה רגע להגיד לפני נטלי, אולי אני רק ארחיב על קסם, שתחשבו שיש קטלוג מוצרים עם אלפי מוצרים, זה יכול להיות בכל תחום, ובעצם אני בתור לקוח עכשיו לא רוצה לנבור בתוך כל האתר, בתוך כל הקטלוג מוצרים, לקרוא את המפרט של כל תוכן כדי להתאים אותו למוצר שלי. אם למשל אני אקח חנות שמוכרת אלקטרוניקה, אני רוצה מחשב, ואני רוצה אותו 15 אינץ' עם מעבד i7 וזיכרון מסוים, ואני רוצה גם שיהיה לו מסך מגע. אז מספיק שאני אדבר עם הבוט ואני אגיד לו, אלא אני רוצה את כל הפרמטרים האלה, אז הבוט AI ידע להמליץ לי מהמוצרים שקיימים ולסנן לי מה עונה על הארבע קריטריונים שעשה. אבל זה יותר מזה. זאת אומרת, זה נכון מה שאת אומרת, אבל אני רגע רוצה להדגיש ערך שהיה לנו מאוד מאוד חשוב לתת, אוקיי? גם פתרון של מילות חיפוש היום יכול לתת לך, יש search לכל חנות אונליין כדי למצוא מוצרים ספציפיים. העניין הוא זה שיוזרים לא תמיד יודעים שלחנות יש בכלל משהו בהיצע הזה. הם לא יודעים את מה שהם לא יודעים. והחוכמה של האלגוריתמיקה של קסם זה מתוך השיחה או מתוך ההבנה של קסם כטכנולוגיה, מה את מחפשת, באיזה דף את נמצאת, מה התחומי עניין שמעניינים אותך בזמן אמת, הוא כבר יודע לבד דרך מודל של search להמליץ לך על 2 המלצות שמאוד מתאימות לאינטנט שהוא זיהה. זה ממש כמו נטפליקס. הרבה פעמים נטפליקס ממליץ לך על משהו שבחיים לא חשבת עליו, אבל הוא לגמרי יכול להיות רלוונטי. זה למקסם מעורבות והמרה לרכישה. אנחנו ספציפית, אני מדברת אנחנו כי זה פלא AI, החברה שלי ושל שותף בשם ניצן טל.
אנחנו בעצם רצינו לקחת צעד אחד קדימה. גם לעשות פעולות אוטונומיות של בינה מלאכותית. כלומר, מבחינתנו קסם, ברגע שהוא רואה שאת חיובית לרכישה, הוא גם מוסיף לך לבד את המוצר לצ'קאוט. מגניב. אני רוצה להפנות שאלה לנטלי. קודם כל תספר לנו כמה מילים עליך מה את עושה, אבל אחרי זה אני רוצה שתעני על השאלה של אותה שאלה כמו ששאלתי לגבי ארגונים גדולים, דווקא לעסקים קטנים. בן אדם שהוא אין לו חברה של 200 עובדים, או אולי הוא עם עוד איזה 5 עובדים, איך הוא היום יכול להטמיע תהליכים של AI או כל מיני מוצרים בתוך העסק שלו? טוב, אז אני כבר 15 שנה מפעילת ומפתחת מערכות, אני מתעסקת במערכות מידע כבר הרבה שנים, מלווה ארגונים ולהטמיע מערכות מידע ולייעל את הביזנס שלהם. מאז ה-Generate AI פשוט הכל הלך לכיוון הזה, ואני מלמדת ארגונים איך להטמיע בינה מלאכותית בארגון כדי לשפר ולייעל תהליכים. היופי הוא גם לבנות צ'אטבוטים לתחום הפעילות. אז למשל ניקח מוקדים כמו מוקדי מחירות, מוקדי שירות, שבעצם מתייעלים בטירוף עם צ'אטבוט שיכול לסנן את העבודה, אבל לפני שזה מגיע לנציג אמיתי, זה לא משנה אם אני מוכרת נדל"ן או מוכרת טלפונים או מוכרת, לא משנה מה אני מוכרת, אם זה עובר תהליך של סינון. עכשיו נגיד פניתי לחברת ביטוח, אני רוצה לעשות ביטוח, אבל יש לי כמה שאלות לפני שזה מגיע בכלל לנציג. אז הבוט יכול לתת מענה ראשוני ללקוחות. ו-one man show או עסקים קטנים יותר, בהתחלה לא חשבתי שישב לעצמי בינה מלאכותית, אבל אחד דווקא הגיע מהפודקאסט איתך, וכאילו הייתי בשוק שהוא בכלל רוצה לעשות בוט לתחום שלו, הוא בכלל מאמן דייטינג לגברים. אמרתי, תקשיב, החברה שלי נותנת פתרונות לחברות גדולות, לעסקים לארגונים, אבל הוא אמר, אני רוצה בעצם להטמיע את השיטה שלי, את המתודולוגיה שלי, את הספר שכתבתי, את הפודקאסטים שהקלטתי, תמללנו לו את כל החומרים שלו, הפכנו את זה לדאטה, ובעצם הפכנו את זה לבוט AI שאפשר לדבר עם השיטה שלו. ובעצם היום הלקוחות שלו משתמשים נכון, וגם מדריכת הורים שיש לה שיטה מטורפת, שהיא טוענת משהו פי כמה יותר מאדלר, כתבה עשרות ספרים, היא פסיכולוגית מאוד מוכרת בעולם, והיא אמרה, אני רוצה לעשות בוט AI שידבר את השפה שלי, כנ"ל תזונאית קלינית שפנתה אליי, ואמרה, אני רוצה שיהיה לי בוט AI שיזהה, שהלקוחות יעלו מה אכלתי, והבוט יזהה מה יש בתמונה מבחינת מרכיבים, וכמה ערך קלורי יש בזה, וערך תזונאי. אז יופי, בבינה מלאכותית לעסקים קטנים, בטח עם one man show, זה שאפשר לקחת את הידע, את המומחיות ואת הניסיון של אותו בעל עסק, אם הוא מאמן חדר כושר, דיאטנית, תזונאי, מבטח פנסיוני וכן הלאה, ובעצם לעשות לו upgrade, קצת לעשות לו scale, שבוטים יכולים לתת לו מענה, קודם כל להנגיש את מקורות הידע שלו בצורה יותר אינטראקטיבית עם לקוחות. 2, גם להגדיל את מקורות ההכנסה שלו. אם היום מקורות ההכנסה של בעל עסק תלויות בזמן שלו, עם בינה מלאכותית באופן קל, בלי עלות גדולה, הוא יכול להרחיב לעוד דברים. כמו שאמרת לדיאטנית, דיאטנית שיכולה להנגיש צ'אטבוט שיוזרים מעלים תמונות של מה שהם אכלו והם מקבלים ציון. אני למשל בניתי בוט, שזה ההשלמה של נטלי ושלי דרך אגב. זאת אומרת, למי שכבר מכיר אותי, אחלה, ולמי שלא מכיר, אני מאפיינת מוצרים טכנולוגיים, אז אני משלימה את נטלי. נטלי נותנת מענה ללקוחות הכי גדולים בשוק בישראל, מבחינת פתרונות של בינה מלאכותית, ונטלי ואני עושות פינג פונג על פתרונות טכנולוגיים שאפשר להציע, ואיך גם אנחנו יכולות לאתגר את עצמנו מבחינת הפתרונות שאנחנו מציעים. אז אני למשל בניתי כבר לפני כמה חודשים בוט שיודע לתת לך שקלול על אמונות שיש לך עם כסף. עכשיו, זה בוט שיודע לקבל החלטות בזמן אמת. זה נפלא לבעל עסק שכשהוא ישן או כשהוא עסוק עם הזמן שלו, אז הבוט יודע לתת מענה ללקוחות שלו. רגע, תני דוגמה לאמונות כאלה כסף. אז הדוגמה היא, למשל, יש דוקטור בשם קלונס, שהוא פסיכולוג ומתעסק בעולם של כלכלה התנהגותית, עשה מחקר במשך 10 שנים כדי לבדוק אמונות חיוביות ושליליות עם כסף. כתב על איזה ספר, מאמרים שפורסמו בז'ורנלים הכי נחשבים בעולם. אני מאוד נהניתי לקרוא את זה, ואמרתי, רגע, יש פה שאלון של 16 שאלות, יש פה מקור ידע שהוא חקר על אמונות חיוביות ושליליות, אני אנגיש את זה כבוט. הבוט בעצם שואל אותך בכל שפה 16 שאלות,
יודע בזמן אמת לשקלל לך אם ענית נכון או לא נכון, יודע לתת משקל על אם ענית אמונה חיובית זה משקל גדול, אמונה שלילית זה משקל נמוך, ואז הוא נותן לך בסוף, כשסיימת את האינטראקציה איתו, סטטוס של איזה אמונה יש לך, ואם תהית, איך לפתור אותה בדיוק. זאת אומרת שיש פה שתי שאלות שענית לא נכון, הנה הטבלה של מה שענית, אתה מקבל שיקוף בזמן אמת, זה כמו אסטרולוגיה. עכשיו אנשים באופן טבעי מאוד אוהבים לדעת דברים על עצמם. איזה כיף שאתה מקבל ניתוח בזמן אמת על נושא ספציפי כזה, באותה מידה זה יכול להיות כל נושא אחר, והוא גם אומר לך איך להתייעל במקומות שתהית. זהו, וזה הכל קורה בזמן אמת. מדהים. טוב, בוא נעזוב רגע את הצ'טבוטים, ואילו עוד פתרונות אתם מכירות כבר מהשטח, את מכירה רינת מהשטח של נטלי? אז לא, אני אגיד בקצרה ואז אתם תרחיב. אז ניתן שאלה שלכם. אילו עוד פתרונות קיימים היום בשטח לחברות וארגונים ועסקים, כל דבר כזה או אחר, שהם לא בהכרח צ'טבוטים? ברור. אז קודם כל יש את ChatGPT 4 אומנים, שמבחינתי, וכשאני מעבירה סדנאות גם בשוק הפרטי וגם בציבורי, אני חוזרת ואומרת יש הרבה מאוד כלים, אבל אם אתם יודעים לעבוד נכון עם ChatGPT 4 אומני, זה בערך 80-85% מהיכולות שקיימות בחוץ, כי ChatGPT הוא סוג של אגריגטור. זה ממשק שמכיל איזה 9 יכולות מתקדמות, ואיתו אפשר לכתוב, לייצר מצגות מקצועיות. שבעלי עסקים, אני לא מדברת על one man show, כן? אני מדברת על עסק שמנהל ישיבות, מנהל פגישות, מצגות, זה כלי מאוד הכרחי. אפשר לייצר מצגות בשתי דקות, גם עם כלי גמא, שעושה לך ג'ינרות בזמן אמת למצגות מטורפות, כולל תמונות. זאת יכולת מדהימה שחוסכת זמן. אם אתה משקיע כמה שעות, עכשיו עם בינה מלאכותית, זה יכול להיות כמה דקות, מצגות. שיפור בכתיבת מיילים. מיילים זאת מיומנות. הכנה לישיבות, הכנה לפגישות עם לקוחות. אפשר לעשות מחקר עם בינה מלאכותית מייל. אפשר לדעת גם איך לבטא את עצמי יותר טוב לממשקים כאלה ואחרים. אפשר לייצר תמונות בלי תלות בגורם מקצועי, הדמיות מוצר, הדמיות לאתרים, הדמיות כדי עוד כושר ביטוי למסרים שאני רוצה להעביר. זה דוגמה קלה של יכולות של בינה מלאכותית שאפשר להשתמש ביום יום. אני דווקא רוצה לדבר על, נגיד, מערכת גיוס והשמת עובדים בחברות. זאת מערכת שפיתחתי עם מתכנתות חרדיות ועם CTO שהוא דאטה סיינס מטורף, ואני במערכת שבעצם אנחנו כבר כרגע בשלב מתקדם ב-POC בכמה חברות מאוד גדולות, וזאת מערכת שסורקת המון קורות חיים בצורה רוחבית, יודעת להפיק תובנות על קורות חיים ובעצם להגיד בהתאם לתקן המשרה הזה, אלה מתוך ה-10,000 עובדים, אלה יכולים להתאים למשרה כי הם עם תואר B-Science וככה וככה, גרים בצפון הארץ ויש להם ניסיון של 3 שנים בשוק. הוא יודע לנתח את ה-X קורות חיים שהגישו, ואז לעשות בעצם סינון שני באמצעות בוט שמנהל רעיון עבודה שלם בצורה מאוד מאוד אנושית, ולשאול את השאלות הבאות שמעניינות את החברה. למשל, מה גובה השכר שמעניין אותם, והאם מתאים להם לעבוד במשמרות למשל, ואז בעצם זה מסנן את תהליך הגיוס, זה יכול לחסוך בערך 30% מהמגייסות, ולנהל תהליך גיוס הרבה יותר יעיל. עכשיו, עוד דבר שהרבה מדברים עליו, זה נקודה מאוד מאוד חשובה. טרום בינה מלאכותית, אנחנו מדברים עוד פעם בקונטקסט של בינה מלאכותית ג'נרטיבית, כדי שבן אדם יעשה קפיצת גדילה מקצועית, הוא היה צריך לתת החוצה להשתלמות או לעבור חברה. היום עם בינה מלאכותית אנחנו יכולים לייצר השתלמות on the go. זאת אומרת, אנחנו יכולים להרחיב את היכולות שלנו, להגדיל אותם, להרחיב גבולות גזרה עם התנהלות שוטפת של אחד הכלים, כל אחד עם הכלי שנוח לו, ובעצם אנחנו לא צריכים לצאת החוצה להשתלמויות. זה בעצם הופך להיות עולם ישן, אנחנו יכולים לגדול בתוך החברה, וזה דבר מאוד מאוד חשוב. דבר נוסף, בינה מלאכותית היא לא אנושית. אנחנו הרבה פעמים מתבלבלים ועושים הענשה. אבל בינה מלאכותית, בעיקר למנהלים שככה מאוד רגישים לבינה אנושית ולעובדים, זה מאוד קשה לנהל. אני אישית תמיד ראיתי את זה כאתגר ניהול אנשים. כי אתה צריך להתחשב רגשית, ואתה צריך לפנות זמן לשיחות משוב, ולהתעניין בחיים הפרטיים של אותו עובד. עם בינה מלאכותית, קודם כל, היא לא עייפה, היא לא הולכת לישון, אין לה
בעיות בחיים הפרטיים. 24/7. היא זמינה 24/7. גם אנחנו יכולים לדבר איתה ישר ולעניין. תיצור, תעשה, תחקור. אני לא צריכה להגיד בבקשה. אני לא צריכה להיות מנומסת. לא שאני נגד הדבר הזה, אני זה דבר חשוב, אבל אפשר להיות יותר ענייניים ותכלסיים. זה דבר שהוא נפלא, זה דבר אחד. דבר שני, אחד המגבלות של אנשים, בעיקר שהם one man show, זה שאין להם כסף, זאת אומרת משאבים, לגייס הון אנושי לקדם רעיונות. אנחנו יכולים להגיע לתקרת זכוכית מסוימת. ועם בינה מלאכותית אנחנו יכולים לייצר לנו עוד עובדים. עכשיו, תקרא לזה סוכנים, תקרא לזה איך שתרצה, זה לא חייב להיות, אנחנו קוראים לזה צ'אטבוט, כי התרגלנו לכל טכנולוגיה חכמה. צ'אטבוט זה סוג של one skill expert. אנחנו יכולים לייצר לנו צי של 5-10 עובדים, שכל אחד עושה משהו אחר. אחד מזכירה, שמזכירה לנו על ישיבות בפגישות והתייעלות של משימות יומיומיות. זה יכול להיות מישהו שעושה לנו תוכן שיווקי בסושיאל מדיה. זה יכול להיות מישהו שעושה לנו מחקר מקצועי כדי לחפש איך להתייעל עסקית בעסק, איך לגדול רווחית, תוכנית עסקית, תוכנית שיווקית, brainstorming וכן הלאה. אז כל עסק וכל חברה וכל ארגון במדינת ישראל ובעולם חייב להחזיק איש AI, עובד AI שיודע ליישם עובדי AI שהם בעצם רובוטים בכל תחום פעילות בחברה. או להיות עם סקילס של AI בעצמו. אני מסכים. ועם הנקודות המאוד מאוד חשובות שאני מסכים עם כל מיני שלושתכם, אנחנו ככה נקבל את הפרק הקצר שעשינו. קודם כל יש לי את הכבוד המטורף לשבת באמצע של שתי בחורות כל כך מדהימות, רינת ונטלי. מי שרוצה למצוא אתכם נמצא, אני מניח, ממש קשה לפספס אותם ברשתות ובעשייה שלהם. תודה ענקית שוב לקוויק, עם הפסיליטי המטורף שיש להם פה, קפה ומאפים מדהימים, וירחו אותם פה כל כך יפה. פינסקי 11. ותבואו לעבוד, פינסקי 11 בתל אביב, יש פה גם אולפן, וגם ככה אפשר לשבת לעבוד על המחשב, יש אנשים מדהימים וקשרים והכל, כל מה שמקום צריך. וזהו, אנחנו ככה ניפגש שם ברשתות. אבל היה לי ממש כיף, תודה שבאתם. ויאללה, ניפגש. תודה. אחלה. איזה פרק ספונטני וקליל. אבל יצא פרק מעולה. כן, חייבים לעוף בין רגע, איפה עושים פה? יש האבחון ב-1:15 ברמת השעות. איפה ההקלטה?